נמאס לכם לעלות ולרדת במשקל? נמאס לכם מדיאטות שמבטיחות ולא מקיימות? הקיץ מתקרב ואתם רוצים להוריד מספיק קילוגרמים במהירות האפשרית? אז הגעתם למקום הנכון. The 1-2-3 Diet היא לא סתם דיאטה. זוהי תוכנית תזונה מקיפה שפותחה בישראל וכבר נוסתה ונבדקה כיעילה אצל אלפי אנשים. התוכנית נבנתה על ידי תזונאים בכירים ואנשי מקצוע מובילים ומבוססת על חומרים טבעיים המאושרים לשימוש על ידי משרד הבריאות. והנה התוכנית היחידה שנמצאת בפיקוח רפואי ועברה סקר סיכונים. התוכנית שלנו מורכבת משלושה שלבים. שלב ראשון, שלב הירידה, ניקוי הגוף מרעלים, שריפת שומנים וירידה במשקל. שלב האיזון, איזון הגוף, הזנתו והמשך ירידה מבוקרת לפי הצורך. ושלב השמירה, שמירה על המשקל, אנטי-אייג'ינג והמשך ירידה מבוקרת לפי רצונכם. רק באמצעות השיטה הייחודית של The 1-2-3 Diet תוכלו לשמור על תוצאות לאורך זמן, ולא פחות חשוב, לא להישאר רעבים מזמן התהליך ולאכול גם דברים טעימים. התוכנית שלנו תעניק לכם תמיכה וליווי על ידי תזונאים מקצועיים, תפריטים קבועים ומאוזנים, ערכת תוספי תזונה עשירה ומגוונת ועוד. להצטרפות לתוכנית לחצו על הקישור שבתחתית הסרטון הזה, או מלאו את הטופס בדף זה, ואנו ניצור עמכם קשר בהקדם.